אספר סיפור חסידי. פעם אחת היה איזה עני שרצה לנסוע ליריד. הוא הלך וחיפש טרמפ. עצר לידו אדם עשיר. אותו אדם עשיר העלה אותו על הרגלת הסוסים שלו. לאחר כברת דרך מסוימת התחילה להתנהל שיחה ביניהם. העשיר פנה אל העני ואמר לו, מה יש לך לעשות ביריד? אמר לו העני שלמעשה הוא נוסע לשם ליריד והוא אוסף נדבות, וזה הוא בעצם חי כל השנה. אמר לו העשיר, מה היה קורה אם לא היית מצליח, אם לא היה יריד ולא היית יכול להצליח לגייס את הכסף של היריד? אמר לו העני שהמצב היה מאוד מאוד גרוע אם זה היה קורה, הוא לא יודע איך הוא יכול להסתדר עם זה. עכשיו פנה העני אל העשיר ואמר לו, מה אתה הולך לעשות ביריד? אמר לו העשיר שהוא הולך לקנות ביריד 20,000 סוסים, ועם זה הוא חי כל השנה כי הוא מוכר אותם. עכשיו המשיך ושאל העני את העשיר, רגע, ולמעשה אם לא היה יריד איך אתה היית מסתדר? אמר לו העשיר, אם לא היה יריד היה גרוע מאוד, כי אורח החיים שלי הוא מאוד רבתני ויש לי הרבה עובדים ולא הייתי יכול לפרנס אותם. כך גם אנו, למעשה, נוסעים ליריד, הולכים לעולם הזה, ופועלים. אומר הזה אדמור הרייץ, שכמו שאנו נשלחים לעולם הזה, שליחות אלוקית, אנחנו יכולים לנהוג בשני דרכים, או לנהוג כעניים, ולא לעשות יותר מדי, או לנהוג כעשירים ולעשות את הדברים בהרחבה. אז אומר אדמור הרייץ, אם אתה כבר נשלח לשליחות אלוקית בעולם הזה, תעשה זאת בהרחבה. שיהיה לכולנו יום טוב.